אז התינוק הזה, רבותיי, עובד שאימא שלו מלמד אותו מלאך, את כל התורה כולה. איזה לימוד. וואי, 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 איזה חברותא, השתבח שמולד, מה יותר טוב מלימודים מלאך? כל התורה כולה. אבל, תגידו לי, למה הוא למד אותו את כל התורה כולה, ואחרי זה השכיח אותו? מה הרעיון? בשביל מה לימד? בשביל מה השכיח? לזה יש שתי תירוצים. תירוץ ראשון זה בשביל שהאדם, כשהוא יוצא מהבטן של אמא שלו, יהיה לו למה להשתוקק, משהו שהיה אצלו ויחזור להימשך אחריו. תמיד משהו שהיה לך ונלקח ממך, אתה נשאב אחריו. אחד. שניים, כי אם לא היית לומד עם המלאך בבטן של אמא, בחיים לא יכלת להבין תורה. תורה זה תורת אלוקים. תורה זה תורת אלוקים. שכל של בן אדם לא יכול לקלוט אותה. ברגע שלמדת את זה ורק שכחת, אז זה רק חוזר אליך. ובשביל זה גם תראו שכתוב בפרקי אבות, יגעתי ומצאתי, אם יורד לך אדם, יגעתי ומצאתי, תאמין. מה זה יגעתי ומצאתי? יגעתי ומצאתי. מצאתי? אתם שמעתם פעם שיגעים למציאה? אחד אומר לך, תשמע, היום אני הולך להתייגע למצוא 100,000 דולר. אמר שלי, יש פה אשפוז קרוב. מה מתייגע? מה מציאה בא ביגיעה? מציאה בא בשיח הדעת. אתה לא חושב, והיא מגיעה. אוי, מצאתי. מה שייך לכתוב מצאתי על יגעתי? אומר הגרא, שמעון אומר הגאון מווילנה, יגעתי ומצאתי, דע לך שבשביל זה כתוב יגעתי ומצאתי. למה? כי אחרי שאתה מתייגע, אתה רק מוצא את משהו שנאבד לך. כי בבטן של אמא שלך היה לך את הכל, וזה עבד לך על ידי המכה של המלאך, ועכשיו זה חוזר אליך ביגיעה, בשביל זה תראו גם בן אדם. הרי בן אדם מוצא משהו שנאבד לו, הנה זה! שימו לב רבותיי שאדם יש לו קושייה בגמרא ולא מבין, פתאום מבין, מה קרה? מצאתי אבדה. מצאתי משהו שעבד לי. רבותיי, תבינו, זה לא בדיחות. זה חתיכת מציאות, מישהו חי את זה, מבין על מה אני מדבר. יגעתי ומצאתי, אמן.